מוטורולה הציגה כאן בתערוכה שני סמארטפונים חדשים, שני סמארטפונים מידג' ריינג', G5 ו-G5 פלוס. הנה הם כאן, לידינו זה ה-G5 פלוס. יש לו את כל הדברים שאתם מצפים בסמארטפון, מצלמה, 12 מגפיקסל, חיישן טביעות אצבע, אגב, עשוי פלסטיק לצערי, אבל מצד שני זה מיד ריינג', מי מצפה יותר מדי ממיד ריינג'? יש לנו גם ממש כאן לידו את ה-G5 הקטן יותר, שיש לו גם מפרט פחות מוצלח, מעבד יותר איתי, ומצלמה קצת פחות טובה. האמת אבל, המכשירים האלה לא כאלה מעניינים, כי כאן בתערוכה ראינו משהו יותר נחמד, זה קיים בשוק כבר כמה שבועות, אבל עד עכשיו רצינו ממש לשחק עם זה, זה attachments לסמארטפונים, המוטו Z של החברה, כל מיני שם כל מיני attachments מיוחדים, למשל תוללת הרחבה שמתחברת בקליק, זה נחמד. יותר מעניין זה המצלמה האופטית הזאת מתוצרת הסמל בלאד, הופכת למצלמה עם זום אופטי של עד פי 10. הנה, ובעצם משדרגת משמעותית את היכולות של הסמארטפון. יש גם רמקול של JBL, למי שאוהב לשמוע מוזיקה בסמארטפון, למי שאוהב לשמוע מוזיקה בסמארטפון, או רוצה להפוך אותו לאיזה סן לתחנת הגינה. תכלס, קונספט מאוד מעניין להרחבה לסמארטפון מודולרי. אני מאוד נהניתי לשחק עם אלה, ומי שיש לו מוטו זה, אולי כדאי באמת שיתעניין באביזרים האלה.